תן באוויר. חשמל! כדי שמישהו יעזור לחפה עליי. יש לי שום נשק? כן. אני מחפש. באוויר. תראות? איפה הוא? רק תקרא למשטרה. קראתי לזה. כן, יש גם מאחורה הם באים. יש גם מאחורה. מישהו יחפה עליו. אני פה. ירד לכיוון באוויר. חבר'ה, כל מי שמצלם שעשה יזה מסחורה. יש פה חבר'ה חמושים. תנו לנו לעבור. תנו לחמושים להיכנס, קודם כל. שמשיק עשה יד סוויפן? איפה הם פה? לא, שר, אבל שיקרת ממני. واقف ولانا بتوخات ولانا بتوخات تي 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 تي